מה קורה? האמת שהיום זה יום טיפה מיוחד. לא בגלל שאני מצונן וקצת התקהרתי, אבל בגלל שהגיעה לי הגיטרה פה. מקווה שזה גיטרה, לא פתחתי את זה עדיין. אמור להיות גיטרה. אחרי שהזמנתי את זה כבר בחודש אוגוסט, לפני 3.5 חודשים. ומאוד חיכיתי לזה. זו גיטרה, לא הייתה לי גיטרה כזאת אף פעם. מבחינת כמה מקצועית היא, ואני כן ציפיתי לזה כי אני רוצה שזה ייקח אותי ככה לשלב הבא ויקדם אותי. אני חושב שיהיה לי את הרצון הזה להתקדם. אז זהו, האמת שבחיים לא עשיתי, לא צילמתי בווידאו שאני פותח איזשהו מוצר שהזמנתי, לא בגלל שאני לא מזמין מוצרים, אני כן מזמין מדי פעם, אבל סתם לא יצא. אבל זה אירוע מכונן, אז אני חייב לצלם את זה. בואו נראה מה יש בפנים. מקווה שזה גיטרה. מי שלח לי פה הודעה עכשיו? אני לא רוצה להרוס את האריזה למקרה שאם אני צריך לשלוח את זה חזרה או משהו. קיצר, ממשיכים. לא, גם לא מפה. וואלה, רוצים לשגע אותי, כאילו, מה? כמה אנשים צריך בשביל לפתוח קופסה? לא, לא רבה. חכו רגע, חכו. פותח את זה פה. הכל תחת שליטה. עוד קצת, יאללה. אחרון. מקווה שיש פה גיטרה ולא איזה גופה, אני יודע מה. עוד קופסה, וואלה, רוצים להרוג אותי. יש פה עוד קופסה בפנים, אתם רואים? זה נראה כך. קיצר, נוציא אותה. טוב. חבל על הזמן. טוב, בוא נפתח. אוקיי. יש פה קצת בידוד, מה שנקרא. רגע, זה מפריע לי, זה נפל פה, אני רוצה לתת את זה חזרה. הפלתי את זה. שלום, שלום, איזה ליקוי גדול. וואו, הזוי. וואו, מה זה הדבר הזה? פאק. וואו, איזה ריח יש לזה גם? מדהים, יצירת אמנות. בודק שיהיה לזה איזה שהם סימנים. וואו, איזה יופי.
איזה חלוד אני, לא נורא, אני תמיד. מדהים, פשוט מדהים, תראו איזה יופי, איזה יצירת אומנות כאילו. וואו, אני אוהב את זה גם שהיא לא גדולה מדי, כאילו. יחסית לגיטרה הקודמת שלי, היא קטנה כזאת, חמודה. חבל על הזמן. בואו נראה מה עוד אני יכול להראות פה. ביקוד. מגניב, אה? האמת... טוב, מקודם לא שמעו כלום בגלל, לא יודע למה, אבל טוב, כי ניגנתי בלי אלה. בואו ננסה עכשיו. ויש לי טלפון. אח שלי היקר, אתה עכשיו מצולם, אתה מצולם בווידאו. אני מקליט סרט. אתה יודע למה? אה, כי אתה מנסה גיטרה? מה זה הכוכבים האלה? זה איזשהו פאטרן כזה ששמו עליה. קיצר, יאללה, זה ניר פה, התקשר אליי, אני מתק, לא, אני מדבר איתך. תן לי שלום להגיד, מה? אתה רוצה להגיד שלום? חכה, אני אקח. כמה צופים יש לך? לא יודע, כרגע 10, אם אתה תצטרף ותראה גם זה, תגיד שלום. שלחתי לי, אני אצטרף. אה, אחים שלי, איזה כיף שאתם שומעים בציוב, אבל יאללה, איך אני מתקדם לכם, הדבר היה לי יוטיוב.